אוקיי, אז עבר הרבה מאוד זמן מאז שצילמתי פעם אחרונה עם הרכב הזה, ואני אספר לכם קצת מה קרה מאז פעם אחרונה שצילמתי. בעיקרון הרכב שייך ללוחם מילואים, כמו שאמרתי, והוא החליט למכור את הרכב, אז לא המשכתי יותר מדי מאז שהוא היה במצב תקין, לא המשכתי יותר מדי להתעסק בו, גם לא היה לי זמן, אבל באמת הגיע איזשהו קונה פוטנציאלי לראות את הרכב, ורכב צרפתי כמו רכב צרפתי יש לו אופי והוא מאוד נעלב כשרוצים למכור אותו. אז המצב הוא שדוושת הבלם פשוט באה והולכת, פתאום היא שוקעת עד לרצפה ובאמת אין בלמים, אז זה מה שאני רוצה לתקן, ואני תכף אראה לכם גם מה כבר עשיתי בזמן הזה שלא צילמתי ולא עדכנתי אתכם. אוקיי, אז מה שביצעתי בעצם היה להחליף את הכויל אצלי להצתה, להחליף את הדיסטריביוטר, בגלל שהדיסטריביוטר הקודם עשה בעיות, חוטי הצתה, פלאגים, אבל הבעיה שלנו זה המשאבת בלם כנראה, או בכלל הקו של הבלמים, אז אני אפרק אותו ואני אפרק גם את המשאבות קלאץ' ונשלח אותם לשיפוץ. אוקיי, אני רוצה להזיז פה כמה דברים כדי לקבל גישה, שתי משאבות קלאץ' ומשאבת הבלם. איזה טיפול מסור. כל הכבוד לך לסרטונות. מה נעשה? יש לנו ברירות? אז לא חזר החייל. חזר השבוע, בגלל זה אני מתעסק עם זה. לא רוצה את זה 20? לא, הבא בן אדם בא לקנות, ואז הדוושת בלם שקעה. אז עכשיו אני משפץ את המשאבה. ואז הבחור יבוא לקחת או שכבר יתחרט?
לא יודע, נראה. מה זה משנה? גם ככה צריך לתקן את זה. יש לי עוד משאבה, בוא נראה אם היא מתאימה. פירקתי את משאבת הבלם המרכזית, ניתן לראות אותה פה, והסרתי את שני האומים שמחזיקים את והסרתי את שני האומים שמחברים את המשאבת קלאץ' הראשית לדוושה, ויש לי פה עוד משאבת קלאץ' שנמצאת בעצם על הקלאץ' עצמו, ובשביל להגיע אליה אני אצטרך להסיר את התומך הזה של התושבת מנוע. אז בואו נתחיל. כמובן ששמתי בלוק מתחת למנוע כדי שישמור על המשקל שלו, כדי שהוא לא ייפול.
לא, המשאבות האלה לא נראות טוב. מעולה שפירקתי אותן. אוקיי, אז אחרי ששלושת המשאבות מפורקות, אפשר להתרשם שמשאבת קלאץ' בצד של הגיר נראית קצת יותר גרועה מיתר המשאבות. יש מצב שהיא הבעיה, היא מכניסה אוויר אולי, אני לא יודע. שבטוח זה לא הפין שלה. זה בורג שריתחו פה, ריתחו אותו עם איזה פין, לא יודע מה עשו פה. גם הגומיה כבר נהייתה קשיחה מאוד.